יאללה, כמה זמן? חכה, נו, קשה להרים את החרה הזה. איזה יופי, אתה פה מחזיק את המסעים בזמן שאני מרים את הדבר הזה. וואלה יופי. אז היום אנחנו עומדים לעשות את השדרוג הכי גדול שיהיה לי לסטאפ שלי. סוף סוף מחליפים את השולחן פיקניק הזה, כפי שאתם יכולים לראות כאן, בשולחן של איקאה, מתכוונן, כי עד היום הייתי בשולחן פיקניק, ביזיון, מסכימים? קיצור, בדיבה יוצר רצינית, באמת עד היום הייתי על שולחן שהוא בעצם פיקניק, שלוקחים אתכם לים, והייתה לי פה רגל באמצע, כפי שאפשר לראות, אנדרי, שפשוט לא יכולתי כס עם הכיסא שלי כמו שצריך. והחלטתי שגם אני רוצה שולחן באמת מתכוונן, כי אני מדי פעם מתכנת עם השולחן הזה, ובא לי לעמוד ולא לשבת, אז קיינו שולחן מאיקאה, הוא עלה 1900, הוא עלה לי 1190 שקל באיקאה. אל תבואו לאיקאה בראשון לציון, אל תבואו, זה שם את נדבק בכיס הקטן. אבא שלי היה סופר עצבני עליי בכל הדרך הזאת. אני בעצם מפנה את כל השולחן הזה ונעביר את כל מה שיש כאן לשולחן החדש. הבעיה הקטנה היא שהשולחן הזה ברוחב שלו הוא קטן ב-20 סנטימטר, אבל הוא יותר עמוק ב-4 סנטימטר. אז הוא צריך לראות איך זה יתאים, במיוחד עכשיו שלנובו גם שלחה לי פה את המסך שלהם, שבקרוב אני אסקר אותו, שאם נדבר עליו איזה מילה קטנה, 240 מרץ פול HD עולה 1,500 שקל, שזה מאוד זול, יכול להגיע באוברקלוק ל-280, אחלה מסך באמת, גם שמתי אותו במונח כי באמת אין לי מקום לשים את זה בצורה רגילה, כאילו ליטרלי אין. אז אנחנו עוד נראה, אז לדעתי אנדרי אנחנו נתחיל עם קודם כל עם ההרכבה של זה. נשים את המצלמה על חצובה, אנדרי גם יעזור לי ו... רבותה. יאללה. יאללה. בינתח? אני צריך איזמל. איזמל, לא סכין, מה אנחנו בעזה? זה מה שיש, תתפדל עם זה. דוקטור. אלה שלא רואים את התחתונים בתום אנדרי. טוב, ועכשיו אנחנו נפתח את הרגליות. בוא'נה, תקשיב, זה לא מצחיק, אנשים יחשבו אני חלש. תקשיבו, החרא הזה כבד. זה כבד בטירוף. לא שאתה חלש. מניאק, למי אתה קורא חלש? תקשיב, אני לא יכול לעבור את זה. שים לב לזמן של ההקלטה. שמע ישראל לא רוצה לפתוח את זה. מחכים לי שומע יותר מדי דברים. למה ככה צריך לקרוא את הקרטון? אוי ממה! בטוח שזה שיטה יותר. הנה, המנואלה. אימא! זה החרה שכבד. אתה גם קשה לך, נכון? תקשיבו, אנדר הרבה יותר חזק ממני וזה קשה, לא. טוב, רגע, דקה. אני צריך פלטה, תודה רבה. טוב רגע, אם לא עכשיו ברצינות רגע. עולה יש פה עוד חלקים. סכין? בסדר. תודה. בוא בבנאי, תצליח לתקן. בוא בבנאי. לא, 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 מה עכשיו? למה? למה קניתי? מה רע לי בשולחן הזה? מה? מה, אפילו לקפל אותו כל כך קל? מה היה לי רע? מה אתה צריך לקנות כל פעם דברים חדשים? מה אתה חושב את עצמך? רמת איזה ליינוס טק טיפס? Don't work no more.
אילן רבים פה. צריכים להתעבר. אתה יודע, יש לי די ז'בוק שאני אומר את זה, אתה יודע? מעניין מאיפה. יום חמישי. כן. סופש. זה מה שאנחנו עושים. קיצור, כפי שאפשר לראות, אנחנו בשלב די מתקדם כבר. פחות או יותר על כל השלד של השולחן פחות או יותר עומד, עכשיו אנחנו צריכים להתקין את הרגליים. אני לא שם מתעסק בטלפון, איזה יופי, תמות. ומשיכים פשוט, רבות כמה שנקרא. מגיעים לסיום, אנחנו עכשיו צריכים להפוך את כל הרגליים. אז אנדר מוכן? רגע. אוי מומה, נו קח את זה. אוי מה רגע. הרגע שלי. שבאי זה לא בשבילי הדברים האלה. אתה רק רוצה לאכול ולשתות ולא להתאמץ לכלום. גם עוד יעדים. עובדים על זה. כמה זמן? מה אתה יודע כמה קשה להרכיב את זה? אתה לא יודע. טוב, בסדר. לא, אתה יודע, חכם. ביל גייטס, ממציא האייפון. נדבר, ביי. כמה זמן להרכיב שלך? בונה, קשה, מה אבא? זה לא פשוט. זה לוקח זמן, יש מלא ברגים. יאללה, ביי. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? אתה אורח פה? טוב, הגענו לרגע האמת. מוכן, אנדרי? קדימה. עוד, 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 אימא לאנדרי, תזהר. אנחנו בכיוון טוב, אנחנו בכיוון טוב. עכשיו. רגע, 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 אין לי פעותי, רגע. מוכן? אז הרכבנו את השולחן, שאתם רואים, הכל בסדר. ואני רק רוצה רגע להמחיש לכם לאיזה גובה זה יכול לעלות. זה הגובה המינימלי, אוקיי, זה פחות או יותר כמו הגובה של השולחן פה, טיפה לפחות איזה 2-3 סנטימטר. עכשיו קלטו, אנדר תיזהר איך הצבא תיפול מאחוריך, תקלטו עכשיו לאיזה גובה זה יכול לעלות.
זה ליטרלי הגובה, 1.20 מטר, 1.25 מטר, ופשוט אפשר לעמוד, להביא את המחשב הנייד שלך, להתחיל לתכנת, או לעבוד, או מה שבא לך, או גיימינג בעמידה. אנדרי, פאבג'י, תחשוב איך זה עם פאבג'י ככה. אה? לא רוצה להתכופף במצב. ככה. נו! קיצור, עכשיו מה שאני בעצם צריך לעשות זה באמת להעביר את ככל הנראה את כל העמדה, מה זה ככל הנראה? אני צריך להעביר את כל מה שיש לי כאן לכאן. זה אומר לפרק את הכל. יא אלוהים. יום שישי, אח שלי, עובדים, שבת. טוב, רבותה. באמת משהו כמו איזה 5 שעות, לא פחות ולא יותר, שאנחנו התחלנו לעבוד בעצם על כל האזור הזה, יצא מהמם. קודם כל תודה רבה גם לאנדרי, עזרת לי, המלך, תודה רבה, מעריך את זה. והנה הסטאפ. אז בואו רגע ככה בקטנה נראה לכם מהר, גם אני הרבה סוללה במצלמה וגם אני בלי המיקרופון, כפי שאפשר לשים לב, כי באמת אין לי כוח, פעל לי פשוט לשבת וליהנות. אז בואו נראה לכם מהר. אז מה שבעצם אני עשיתי זה שפה פשוט שלושת המסכים, מסך ראשון, שני, שלישי, זה גם ככה אולי, אולי כן, יישאר אצלי, לא בטוח. אז בעצם פה המקלדת שלי, העכבר, המיקרופון, סוף סוף יכולתי להעמיד אותו פה על השולחן ולא כאילו נשים אותו כאן או על שולחן אחר. נתב, הכרית שקיבלנו מ-XPG, יש שם גם איזשהו מקום כזה, כמו ארגז כזה לבן, אני לא יודע אם אתם צריכים לראות, המסכה מצליחה כל כך להתפקס. קיצור, יש שם גם ארגז כזה, ובעצם התאורה עומדת שם. אם רגע נרד רגע למטה, אתם תוכלו לראות. בואו נראה מה אני צריך לשחק לכם פה באיזו. אז כן, אתם תוכלו לראות שבעצם היא עומדת כאן באיזשהו תנוחה, ופשוט ככה זה עומד. כי אין לי עוד מקום אחר בעצם לשים אותה, גם לא כאן, היא פשוט לא נכנסת, היא לא תעמוד פה ברווח הזה כמו שצריך. ובגדול יצא מעולה, אני באמת מאוד מרוצה, כן צריך לעשות עדיין סידור קבלים, עוד קצת לסדר פה, לתת פינישים אחרונים. והאמת שזה גם לא הסוף, אני אגיד לכם את האמת, זה עוד לא הסוף בכלל של כל השדרוג הזה, של כל החדר, של פה גם עדפים שאני רוצה לשים חדשים, אבל זה כבר סרטון אחר, ואני רוצה להגיד חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שהיה לכם מאוד מעניין בסרטון, ואם היה לכם מעניין, אני אשמח מאוד שתשאירו בלייק וסאב פעמון, כי יקבל אתר כל פעם שיהיה סרטון חדש, אני אתור על PC, אתם, ואז אתם רואים בסרטון הבא, ואני כבר עייף. ביי חבר'ה. מה תשמתי לך? אוקיי. קיצור, בנימה באמת יותר יציב, באמת אני עד היום הייתי על שולחן פניקי ש... פניקי. איזה לא מדהים לצלם עם אנשים, יש קטעים. כן, צריך גם להביא פה את המזגן. כן. בוא תצא אתה, תפתח את הדלת.
לך לשדר מצד שמאל. הלו! אתה יכול לעזור? לאט אבל. אבל לאט שלא תשבור את זה, מניאק. אתה עכשיו זה פור, כי אין לך פה איפה לטעות. עסוק לבד. טאק! כאילו, אתה תראה? אח שלי! בעל הבית! איי! אה, זה היה מתגיסה מאחורה, איזה אי נתתי גם. איי, מה?